יודעים מה? תקשיבו, אנחנו גם ככה ביום תחרויות. אז בואו פשוט נעשה בנכם תחרות. המנצח יקבל גם את הקפיטריה וגם את שירותי הקלמרות של בית ספר. שחק. רגע, אבל מה התחרות? בדיוק מה שעשיתם עכשיו. קרב העלבות מסורתי. הוא סתם שרות, זה לא שירות. הוא לא מבין בכלל בקלמרות. קפה טעות דבית ולפורמן אין בקרות, יואו. זה אני, וגאה להיות קלמר. לא כמו הצלופח עם הפרצוף הממורמר. הסלט שלו עצוב, הפירה שלו עלוב. לשטוף ידיים נראה לו כמו משהו לא חשוב. יו! יו! שקט, בן אדם רוצה להיות בדיכאון, די! סליחה, מה אתם עושים פה? מה זה פה? אתם עושים תחרות העלבות? ולא קראתם למאסטר העלבות העולמי? זה מעליב. פורמן, תן לי את הדבר הזה. תן לי את זה. תודה רבה. יו, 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 אני שי המנהל, וכולכם כאן נפסים, המכלון הרעבה, ואתם רק התריסים. אבנר, אתה אידיוט, האוכל שלך הוא שחלה, הבורקס הוא בן חודש, והצ'יפס נראה חולה. יו, יו, יו. שלא לדבר על בורמן, קצין בלי מטרה. אדם קצת מיותר, עם קריזמה פנטרה. חבר שלו קפטה, בטיפשות הוא כבר קצין. המוח לשנים כבר סגור לשיפוצים, יו. יש לנו כאן מנצח, וזה שי גבריאלו!